טוב, שלום בנות, בחרתי לעשות תרגיל מהחוברת בטריגו, כי בתיה ביקשה טריגו, עמוד 147, שאלה 6. בואו נקרא את השאלה, יש לנו פה טרפז, נתון של BD, שזה האלכסון שווה ל-6, DC שווה ל-7, ו-BC שווה ל-4. הם רוצים שנחשב את גודל הזווית BDC. העתקתי את הציור למחברת, בואו נסתכל ביחד, איך פותרים. אוקיי, אז ביקשו שנחשב את גודל הזווית. בואו נסתכל על משולש BDC, צבעתי אותו בצהוב. עכשיו יש לי את שלושת הצלעות. יש לי את BD שזה 6, יש לי את BC שזה 4, יש לי את DC שזה 7, ואנחנו רוצות את הזווית הזאת. לכן השתמשנו במשפט הקוסינוסים. C בריבוע שווה ל-A בריבוע ועוד B בריבוע פחות 2AB כפול קוסינוס הזווית שביניהם. C זה הצלע שמול הזווית שאנחנו מחפשים, שבמקרה הזה זה 4. A ו-B זה ה-6 וה-7, שזה לא משנה. פחות 2 כפול 6 כפול 7 כפול קוסינוס הזווית. לקחתי מחשבון וחישבתי 4 בריבוע 16 שווה 36 ועוד 49 פחות 2 כפול 6 כפול 7 זה 84 קוסינוס גמא. המשכתי לסדר, 16 נשאר במקום שלו מחכה, ו-36 ועוד 49 זה 85 פחות 84 קוסינוס גמא. המטרה שלנו לבודד את הקוסינוס, אז מה שעשיתי, העברתי את ה-84 קוס לצד שמאל, ואת ה-16 לצד ימין הצטרף ל-85, קיבלנו 69. נחלק ב-84 על מנת לבודד את הקוסינוס, והפעולה האחרונה שנשאר לנו לעשות זה שיפט קוס במחשבון, ולכן קיבלנו שגודל הזווית זה 34.7. כתבתי את זה כאן. מכיוון שזה טרפז, הצלעות בטרפז מקבילות, ואז הזוויות הן מתחלפות שוות, אז אם זה 34.7, גם הזווית B הקטנה שווה 34. בסעיף המשך השאלה, נתון ש-AB שווה ל-AD ורוצים שנחשב את אורך הצלע AD. אז בואו נראה איך עושים את זה. מכיוון ש-AB שווה ל-AD סימנתי אותם ב-X, ומכיוון ש-AB שווה ל-AD אז זוויות הבסיס הן שוות, זה משולש ושוקיים. בואו נצבע את המשולש שלנו בוורוד. אנחנו מסתכלות על המשולש הזה, והמטרה שלנו לחשב את ערך X שזה הצלע. במקרה הזה אפשר להשתמש במשפט הסינוסים. יש לי את הצלע ששווה ל-6. סליחה, שכחתי לציין שקודם כל נחשב את גודל הזווית A על פי סכום זוויות במשולש, שזה 180 פחות 34.77, קיבלתי 110.49. לפי משפט הסינוסים, צלע חלקי סינוס הזווית שמולה שווה לצלע חלקי סינוס הזווית שמולה. אז זה מה שכתבנו פה. X חלקי סינוס 34 שווה ל-6 חלקי סינוס 110.45. פתרנו את זה על ידי כפל, עשיתי 6 חלקי סינוס 110 כפול סינוס 34, ערך ה-X יצא 3.619, 3.6 וגם פה 3.6.